שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין התשיעי ל-16 ביוני 2018. בגדול, לפני שאני מבלבל לכם את השכל על הימים. הזמן שאנחנו נכנסים אליו, כל הקיץ הזה הוא לא כזה רגוע. הוא יכול להיות ג'ורג'יה? רצית להגיד משהו? לא יומן, איך שאני מתחיל סרטון, אני מתחילה להיעלם. בואי לפה, לא שומעים אותך. הקיץ הזה יכול להיות חשמלי, כפי שנאמר. יש לנו נסיגה של כוכב מאדים שמתחילה מאוד בקרוב, במזל דלי החשמלי, שתשפיע על כולנו. באופן היסטורי זה גם זמן שדברים מאוד מתחממים עבור מדינת ישראל, ואנחנו יוצאים לאיזשהו מבצע או מלחמה. אנחנו יודעים שכבר העניינים חמים, זה לא כזה רחוק מהמציאות שזה יקרה גם הפעם. אבל השבוע הקרוב הוא שבוע עם ירח חדש, מחזור חדש של חודש קרוב. זמן חשוב להיות בו מקוילים, זמן חשוב להיות בו נקיים, זמן חשוב לילל בו, לצעוק אל הירח. יש ספר שאני מאוד אוהב, של דנה שמשוני, שקוראים לו טיפוס על עצים להולכי רגל. הוא מתחיל במילים הבאות. גם שמשון הגיבור, בלילות של הגבורות הכי גדולות, נתן לעצמו את הזכות להלל קצת מול הירח. ומאז שאני הבנתי את הסיפור שלו בצורה הזאת, אני מבין שהכל זה עבודה קשה. עבודה קשה וגעגועים. געגועים לאחוות אנשים. קחו את המשפט הזה, קחו אותו כמו מנטרה. כל הספר של דן אפשר לקחת כמו מנטרה. אבל קחו את המשפט הזה גם לשבוע הקרוב ובכלל לתקופה הקרובה. א', אנחנו בזמנים של גבורות גדולות. ב', מותר לנו לילל קצת מול הירח. ג', הכל זה עבודה קשה. עבודה קשה וגעגועים. געגועים לאחוות אנשים. אותה אחווה שאנחנו צריכים, לא צריכים, כדאי, שנבנה כאן ביחד, לא חייבים. חזרה לשבוע הקרוב. השבוע הקרוב עם ירח חדש בתאומים, ירח שמדבר המון על התקשורת בינינו, על האינטראקציות בינינו, על איך שאנחנו מתערבבים עם הסביבה, על החלק שלנו בתוך כל זה, על הרעיונות שלנו, על התקשורת שלנו, על המילים שלנו, על המחשבות שלנו, על ההחלטות שלנו, איך לנוע קדימה בחיים. מזל תאומים. ועל לא מעט למידה בזמן הזה שמתרחשת. הירח הזה יעמוד במרובה לנפטון, יעמוד במרובה להיג'יה ואריס, אני חושב. כבר אני אגיד לכם. היג'יה וחירון. שהם בצמידות בשמיים, וגם נדבר על זה תכף. אז יש לנו ירח חדש שעומד במרובה לנפטון ולחירון ולאיג'יה. לא כזה טוב בשביל אותו ירח חדש. בזמן שקודם כל יכול, אנחנו יכולים להיות בו יותר מדי רגישים, יותר מדי רגשניים, להרגיש קצת פצועים, להרגיש פגועים, ויותר מהכל, להרגיש את הצורך לרפא את חיינו. אפשר להגיד לרפא את חיינו ביחד עם הסביבה. זה משהו שקשור לסביבה, זה לא רק קשור אלינו באופן אישי. אנחנו לא מנותקים פה. זה משהו שצריך לעשות ביחד או לא לעשות כלל, כי אם אני אעשה את השינוי בלבד, זה לא יהיה מספיק. אבל אין מה לעשות, את החלק שלנו אנחנו צריכים לעשות. כי מלבד הפגיעות ומלבד הפצע, יש פה אפשרות אדירה לרפא. ההיג'יה היא אלת הרפואה, אלת ההיגיינה, אלת ההחלמה, וחירון הוא הפצוע המרפא, והם עומדים צמודים בשמיים. זה זמן שאנחנו יכולים להרגיש מה זה רגישים בו, כל השבוע הזה. החלטתי שבתחזיות שלי אני תמיד אתן לכם שיר מומלץ,
או איזשהו לינק לשיר של אותו שבוע, והשיר שרציתי לתת לכם השבוע זה Everybody Knows של לרנרד כהן. יש לו שם את המשפט הזה, Everybody's got this broken feeling like their father or their mother died, or their dog just died. Everybody knows that the good guys last, the poor stay poor and the rich get richer. ויש בתובנות האלה ובתחושה השבורה הזאת בפנים, מה שלרנרד כהן בעצם אומר, לכולם יש את התחושה השבורה הזאת בפנים, כאילו אביהם או הכלב שלהם הרגע מת. כולם יודעים שהמשחק היה מכור, העניים נותרו עניים והעשירים עוד התעשרו. כולם יודעים שהטובים הפסידו. וזה כמובן שלב, זה לא סוף הדרך. אבל מתוך התחושה השבורה הזאת, מתוך ההרגשה שחייבים לתקן, כלומר בעצם ההצפה הזאת שיש פצע, שיש דברים מקולקלים, שיש דברים שהם לא נעימים לנו והם לא טובים לנו בחיים, בסופו של דבר מתרוממת האנרגיה כדי לקום ולתקן. כלומר, מה שזה מביא, זה מצד אחד את התחושה השבורה, אבל מצד שני את הנחיצות לשנות. את הנחיצות לרפא. אותו ירח חדש עומד גם במשושה, לסרס מצד אחד, אלוהי דמטר, אלת האדמה והפריון והטבע, ובאסטרולוגיה מסמלת את כל מה שאנחנו נותנים לעולם מתוך אהבה. ומצד שני, שלום ג'ורג'יה. בואי, את הרבה יותר מעניינת ממני. מה נשמע? בואי, תגידי שלום. לא היית פה כל היום. אוי, את רוצה להגיד שלום? את רוצה להגיד שלום ג'ורג'יה? מה העניינים? רואים לך את הזנב, לפי דעתי. כן, את רוצה להגיד משהו? מה את חושבת על השבוע הקרוב? מרגישה רגישה? אל תדאגי, אנחנו נתלטף ונעבור את זה ביחד. אוקיי. מה? כן? ג'ורג'יה מזכירה לי שמהצד השני של דמטר עומדים במשושה ג'ונו ואריס, שהן צמודות. ג'ונו אחראית לכל הדברים שאנחנו נאמנים להם, ואריס מביאה איתה רוח לוחמנית. סרס זה כל מה שאנחנו נותנים מתוך אהבה. גם הם עומדים במשושה ויוצרים משולש עם הירח הזה. כלומר, יש פה זמן שאנחנו צריכים להיאבק בצורה לא דיפלומטית ביותר. על מה שאנחנו נאמנים לו, על מה שאנחנו, לא הייתי אומר צריכים להיאבק, יש פה זמן שאנחנו עשויים להיאבק על דברים שאנחנו נאמנים אליהם בצורה לא דיפלומטית. לכן צריך להיזהר גם לא לעשות זה בצורה שתפגע יותר משתעזור, יותר משתרפא. אבל זאת האנרגיה של הירח החדש הזה. ותזכרו שסביב הירח החדש חשוב שכולנו נהיה מקוילים, נהיה נקיים, נהיה חיוביים, כי האנרגיה הזאת נשארת איתנו למחזור הירחי החדש. זה גם זמן שכל כך הרבה תובנות והסימונים יכולים ליפול לנו, כל כך הרבה אינפורמציה יכולה להיכנס ולהגיע, כזה איסוף של מידע יכול להיעשות, שבאמת אנחנו יכולים להבין שאנחנו, מבחינתנו אנחנו צודקים ואנחנו צריכים להמשיך הלאה ולהיאבק על שלנו. אז מהבחינות הפחות חיוביות, השבוע הזה יכול להתאפיין ברטוריקה מאוד לא קלה, ברטוריקה מאוד כבדה, מאוד קשה, מאוד שופטת, מאוד ביקורתית. וזה מופיע בשמיים גם בדמות זה שמרקורי עומד אל מול, מרקורי כוכב התקשורת, עומד בדיוק מול שבתאי, השופט הקר. כבר המולות הזאת מביאה את כל הקושי בתקשורת, את כל הקרירות בתקשורת, את כל השפיטה בתקשורת. ואת הצורך בעצם לעמוד במבחני מציאות. את הצורך להבין שהמילים שלנו צריכות גב במציאות, שהרעיונות שלנו צריכים להוכיח את עצמם כיעילים במציאות. ושבלי הקשר היציב הזה, אל הכחות של החיים, אל איך שהחיים
באמת, כחות מהמילה הם ככה, מושג בפילוסופיה יפנית. אם אין לנו קשר לשם, עם החיים, עם הרעיונות שלנו והמילים שלנו והתנועה שלנו קדימה לא נטועה בקרקע של המציאות, אנחנו נעבור מבחנים בזמן הזה. נעבור מבחנים בקשר למילים שלנו, נעבור מבחנים בקשר למחשבות שלנו, בקשר לקונספטים שמזיזים אותנו קדימה ובקשר לדרך שבה אנחנו מתערבבים עם הסביבה. דברים שמחזיקים מים, דברים שהם אמיתיים, ימשיכו איתנו ואפילו יתחזקו. אם יש באינטראקציה שלנו עם הסביבה, ברעיונות שלנו, במילים שלנו, בקומוניקציה שלנו, דברים שאינם כאלו, דברים שאינם טובים לנו בצורה אסטרטגית, אנחנו נחווה רעד ואולי אפילו פירוק וקילוף שלהם מהשלד שלנו בזמן הזה. ואם אנחנו רוצים קצת ימים, אז בשבת התשיעי לחודש, בוקר כיפי, הצהריים צריך להיזהר לא להיות עצבניים, ובערב כיף להיות דווקא בחברת אנשים, לא לקחת את זה עד יותר מדי מאוחר, לדעת מתי להפסיק. יום ראשון בבוקר יש לנו ירח צמוד אורנוס, דווקא מצד אחד יכול להיות מגניב, מצד שני הקצב יכול להיות מהיר וחסר סבלנות, אבל זה זמן טוב לנסות בו דברים חדשים, זה זמן טוב לנסות לספק את עצמי בדרכים חדשות, אם יש לכם זמן לזה ביום ראשון בבוקר. הירח במשולש לשבתאי באותו יום ראשון, יום מצוין לעבודה, לקריירה, לקחת דברים רציניים קדימה, אבל הוא גם במורבה למרס, אז לשים לב לא להיות אימפולסיביים מדי, לא להיות עצבניים מדי, לא להיות לעומתיים מדי. ביום שני, ה-11 לחודש, הירח בשור יעמוד אל מול יופיטר, יום שאנחנו צריכים לשים לב בו להיות יותר דיסקרטיים, לא להיות נהנתנים מדי, לא להיות מרוכזים בעצמנו, ביתר על המידה, או לחשוב שאנחנו כאילו להיות בטוחים מדי בעצמנו, ולחשוב שאנחנו הצודקים היחידים, בעלי לפיד האמת והאור הנצחי, ואחרים לא. דווקא להיות דיסקרטיים וענבים. הירח גם יעמוד באמש שושה לנפטון, בכלל יום קריאטיבי, יום שני, יום רוחני במהות שלו, גם במשולש לפלוטו, יום שאנחנו יכולים למצוא את העוצמות הפנימיות שלנו. או לחפור יותר מדי גם כן. יום שלישי, ה-12 לחודש, משושה לוונוס בבוקר, יום שיכול להיות מצוין בחברה של אנשים אחרים, לסיפוק בחברה של אנשים אחרים. מרקורי נכנס לסרטן ביום הזה, ואנחנו כולנו הופכים להיות קצת יותר רגישים, לנווט את החיים שלנו טיפה על פי רגשות, פחות על פי ההיגיון. והקצב הופך להיות טיפה יותר איטי, והירח עומד במשולש למרס בלילה, דווקא יום שלישי בלילה, לילה מאוד אקטיבי, מאוד אנרגטי באופי שלו. ביום רביעי, ה-13 לחודש, קוראים לנו המון דברים בשמיים, גם הירח החדש וכל המשולשים מרובעים שדיברתי עליהם. בוא נגיד שדיברנו על זה בתחילת הסרטון. ביום חמישי, 14 לחודש, הירח יהיה הכי קרוב לכדור הארץ. המון רגשות באוויר, לטוב ולרע. ונוס נכנסת למזל אריה. אני אוהב שהיא במזל אריה, כי היא אוהבת ליהנות במזל אריה, ואני אוהב שוונוס נהנית. ונוס אלת האהבה, מערכות היחסים, הסיפוק, ההכנסה, בעצם לוקחת את תפקידה על הבמה. אומרת, יאללה, אני הולכת על זה, ואני הולכת על זה עם כל הלב. אני עכשיו רוקדת כאילו אף אחד לא מסתכל. אבל יש כאלה שמסתכלים, ואלה שמסתכלים נהנים לראות את ונוס רוקדת, וגם היא יודעת את זה ונהנית עוד יותר. יש משהו שמוכן לה לרקוד על הבמה בזמן הזה, וכשזה נוגע לאהבה וסיפוק ומערכות יחסים, הרי זה משובח, איזה כיף שאנחנו מתארסלים עם היופי והאסתטיות והאהבה של היקום הזה. אז לאורך השבועות הקרובים, דווקא מהבחינה הזאת, אנחנו יכולים מאוד ליהנות מהבחינות הוונוסיאניות, מה כן, אנחנו צריכים להיזהר בקשר להכנסה, בקשר למערכות יחסים, אהבה וסיפוק, לא לפעול יותר מדי עם האגו, לא להיות מרוכזים בעצמנו מדי, לא לחשוב שאנחנו טובים וגדולים ונהדרים, ומה שאנחנו חושבים ומאמינים בו, כולם צריכים לחשוב ולהאמין בו.
ולא להיות תיאטרלי מדי. יותר מדי דרמה זה כבר מאבד את הקסם שלו. כלומר, תרקדי, אבל תרקדי מהלב ונוס. אל תעשי לי הצגה. יום חמישי בערב, לשים לב לרגשות שלנו. אנחנו יכולים להיות הרבה יותר רגישים ושופטים וקרים. קצת להיזהר מזה. יום שישי, ה-15 לחודש, ונוס במרובה לאורנוס. זה זמן במערכות יחסים שאנחנו יכולים לצאת ממערכת היחסים, חפש משהו בחוץ, אנחנו יכולים לרצות לשנות את מערכת היחסים, אנחנו יכולים לשנות את הסטטוס שלנו. זה משהו שאנחנו מרגישים לאורך כל השבועיים האחרונים, ומגיע בעצם לשיא שלו ביום שישי. אנחנו לא חייבים לעזוב את בת הזוג או בן הזוג, אם אנחנו נמצאים במערכת יחסים, כמה שערות ג'ורג'ה ירדי. אימאלה. אבל אנחנו יכולים לבחור במקום זה לחדש בתוך הקשר הקיים. אבל הצורך בחידוש, הצורך בשדרוג פה היא קיימת. היא קיימת. יום שישי הוא בכלל כיפי, כי יש משולש גדול בשמיים, משולש מים, בין יופיטר, נפטון והירח. אבל הלילה של יום שישי להיזהר לא להיות דרמטי מדי, לא להיות אינטנסיבי מדי. זמן מצוין לסקס, מהבחינה הזאת, אבל דווקא להיזהר לא להיות רגשניים מדי, דרמטי מדי בכל הסיפור הזה. שבת, ה-16 לחודש, יש לנו את המרקורי במולות לשבתאי, שדיברנו עליו בתחילת הסרטון, זמנים כבדים מבחינת תקשורת. ובכלל יום שצריך להיזהר בו לא לפעול עם האגו ולרצות להיות שונים ומוחצנים מדי. מצד שני, יש השפעה שמאוד ממתנת את היום הזה ועושה אותו להרבה יותר כיפי, שהירח גם יהיה על ראש הדרקון, הוא גם יהיה בצמוד לוונוס, מביא הרבה סיפוק והרבה הנאה. אז מה אנחנו אומרים על יום שבת ה-16? יום שאתם בסך הכל יכולים ליהנות בו מאוד מאוד, ויכולים להיות לא מעט אינטואיציות וזמנים חשובים בקרב במיוחד משפחה ואנשים שאנחנו מרגישים מאוד קרובים אליהם, אבל דווקא לשים לב לאגו שלנו ולשים לב לא להיות טייש קופץ בראש ומורד סתם לשם המרידה. היום התחילה לנו קבוצת הלימוד הפרונטלית, היה לנו שיעור ראשון היום בבוקר, היה מאוד מאוד כיף, ואנחנו ממשיכים. וכמובן לייעוצים אישיים, לשיעורים פרטיים ולקבוצות לימוד, אתם מוזמנים לפנות אליי כל שאלה שיש לכם גם כן. אני אשמח מאוד לתגובות שלכם, לשיתופים שלכם וללייקים שלכם, כי זה איך שהסרטונים האלה נחשפים. תודה רבה, שיהיה לנו שבוע מצוין. להתראות.